מבחינתנו זו הייתה הצלחה עצומה, כי הצלחנו לקבל כמות לידים אדירה דרך הקמפיין שעשינו ביחד. אני אסף קיוויתי, מנכ"ל מטריקס דב-אופס, אחת מחברות הבת של מטריקס הגדולה. אז אנחנו בגדול נותנים שני שירותים עיקריים. אחד, אנחנו ריסלר של מספר מוצרים, כמו אטלסיאן, מאנדיי, אפ דיינמיקס, קלוקווק ו-IBM ונוספים. ומצד שני אנחנו גם נותנים שירותים לחברות, סרוויסים מסביב לעולמות הדב-אופס. הצורך העיקרי היה בעצם לפרוץ לשווקים חדשים, וובי הייתה הפלטפורמה שלנו להגיע לשם, אז באמת התחלנו לפני 3 שנים, ואנחנו ממשיכים עד היום. כל פעם אנחנו עושים את זה לאזור אחר. אנחנו עושים את זה בשביל כנסים, כשיש לנו איזה כנס גדול שאנחנו רוצים להביא המון משתתפים, ואנחנו עושים את זה המון כפעילות שיווקית בשביל להביא לקוחות חדשים לרכישה של מוצרים, או שירותים שאנחנו מספקים. בדרך כלל כשאנחנו בוחרים ללכת לפעילות חדשה, אנחנו יושבים איתך ועם הצוות ומאפיינים את המסר המדויק שאיתו אנחנו יוצאים החוצה. אתם עוזרים לנו לשייף את זה בצורה שתהיה הכי נכונה לקהל. אנחנו בוחרים את קהל היעד המתאים לדבר הזה, ומשם רצים קדימה. בחודשים האחרונים עשינו קמפיין מאוד משמעותי וגדול, והופתענו מהעוצמה שלו ומהיכולת שלו לספק לנו ממש מענה מהיר ומשמעותי עם כמויות לידים שלא ציפינו שיהיו, כמות מאוד משמעותית. האתגר הגדול שלנו זה שכמות אנשי המכירות שלי היא מוגבלת. הם יכולים לפנות עד כדי למספר מוגבל של לקוחות פוטנציאליים חדשים. ולשם כך היינו צריכים כוח עזר, והכוח עזר הזה בא לנו בדמות וובי. הם עזרו לנו בעצם לפנות לכמויות אדירות של לקוחות פוטנציאליים, ובעצם לזקק לנו את אלה שהם פוטנציאל אמיתי, ומתוכם אנשי המכירות שלי פנו לאלה שהם רלוונטיים, והתקדמו איתם לכיוונים חיוביים, ובסוף גם לסגירה של עסקאות. וובי ממש מביאים אותנו עד לכדי קביעה של פגישה עם לקוח פוטנציאלי חדש. מהשלב הזה זה כבר עניין שלנו לסגור עסקה, אבל וובי מביאים אותנו עד למפתן הדלת בשביל לסגור את העסקה, ממש ככה. יש בוובי מלא ניסיון, הם יודעים איך לעשות את זה, יש להם כבר את השיטה, את הפלטפורמה, את הדרכים, חד משמעית זה עוזר.